הזמנתי שירות מטורף לניקוי מזגנים. אף אחד מאיתנו לא באמת מבין מה יש בפנים. אני אראה לכם מה צילמתי שיצא משם, לא רק את המים השחורים. ממש רואים עובש ופטריות ואבק ברמה מטורפת בפנים, בכל הפתחים הקטנים האלה. אנחנו נושמים את זה, זה הכי לא בריא בעולם, בטח לא לילדים שלנו. אני ממליצה לכם בחום על חברה מעולה שאני הזמנתי ועכשיו נקטע לי את כל המזגנים בבית. אני אתייג לכם אותה ותאמינו לי שאתם תודו לי על הדבר הזה.